היי, אני אינוי. אני הפקתי לראות את הסינגל שריטות מבפנים. במהלך הפקת הסינגל נחשפתי לבן אדם עוצמתי, בן אדם שבאמת רוצה להצליח, ובן אדם שרוצה להביא שינוי לא רק לעצמו, אלא גם לאחרים. המטרה של לראות זה להביא שינוי ולגרום לאנשים להאמין בעצמם ולרצות להצליח. אני אומר, תצביעו לראות יחזקאל. אחים יקרים. את הכוח, כן, אתם בוחרים, אל תיפלו לייאוש ואל תיתנו לכאב לעצור אתכם מלחנום או מלהתאהב. חוויתי אכזבות, כאבים, האשמות, אבל ככה זו הדרך לנצח מלחמות. בבקשה מכם ידיים, היא רוצה לעזור לאנשים אחרים, קודם כל להגשים את החלומות שלהם בדיוק כמו שהיא רוצה. להתקדם נוער בסיכון, כי זו ילד שהם דור העתיד שלנו. יש לה מטרות מאוד משמעותיות חוץ מהיופי החיצוני שלה, אז נצביע לירז. אני רוצה להמליץ על מועמדת מספר 49, הזמרת והדוגמנית המוכשרת, לירז יחזקאל, שזכיתי לפגוש אותה השנה ולהכיר אותה ולראות אדם גדול עם הרבה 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 מאוד אנרגיות חיוביות, יודעת להזיז דברים, יודעת להשיג את המטרות שלה, ואני מאוד מאמין שהיא תזכה. תבחרו בלירז יחזקאל.